ברוכס דף למד א' עמוד בייס, נתחיל בעמוד א', שורה רביעית מלמטה. אנחנו עוסקים כאן בהלכות תפילה, וכעת, לאחר שהבאנו הלכה מחנו שאדם לא ישמיע את תפילתו אלא יתפלל בלחש, נביא כעת עוד כמה וכמה הלכות שאפשר ללמוד מתפילת חנו. אומר רב אמנוני, כמה הלכות גברבתה היא כלמשמע מעני קרוי? אפשר ללמוד הלכות גדולות מאוד מהסיפור עם חנו. מהיקרוי דחנו. וחנה היא מדברת על ליבו. מכאן למתפלל צריך שיכוון ליבו. על ליבו, זאת אומרת שהלב שם, דיינו, כוונת הלב. רק שפתי הנאות, מכאן למתפלל שיחתוך בשפתיו, שאדם יוציא בשפתיים את המילים, וקולה לא יישמע, מכאן שאסור להגביה קולו בתפילתו. ויחשביה אלי לשיקוירו, מכאן ששיקו אסור להתפלל. לכן, מה הבעיה שהוא חשב שהיא שיקוירו? שיקו אסור להתפלל, לכן הוא חשד בה איך את מתפללת. וימר אליהו, ויאמר אלו אלי, עד מתי תשתקרין וגוימר? אומר, בלא זור, מכאן לא רואה בחברו דבר שאינו הגון, צריך להוכיחו. תויסס כאן מוסיף, ודאי הכוונה שאפילו דבר דרבונון, גם כן צריך להוכיח, כי דאורי שוודאי, כתוב בתורה, הוכיח תוכיח, לא צריך ללמוד את זה מפסוק עם הנובי. ותן, חנו, ותוימר, לא אדוני. מה זאת אומרת? לביא הגמור שני אפשרויות. אומר, אולי, והיא תאמר, רבי יסי ברב חנינה, אמרה לי, לא אדון אתה בדבר זה. אתה לא, אין לך את הממשלה, זאת אומרת, אתה לא אדון בדבר הזה, ולא רוח הקודש הורה עליך, שאתה חושדני בדבר זה. אם אתה חושד אותי בדבר זה, סימן שאין לך גדולה ורוח הקודש, שאתה יכול לדעת שאני לא שיקורה. איקי דאמרי, אוכי אמרו לי, לא אדון אתה, לאו איקי שכינה ורוח הקודש גבוך, שדתני לקו חובה ולא דנתני לקו זכות, כביכול בלשון שאלה, האם אתה לא אדון, אין לך רוח הקודש? איך אתה דן אותי כך לקו חובה? מי לא יודעת? ממשיכה חנו לומר לאלי, מי לא יודעת עוד אישה קשת רוח, עונה חיוויין ושחר לא שתיתי, האם אתה לא יודע שאני אישה עצובה בלי ילדים, ואני לא שותה יין ושחר? אמר רבי אלוזו, מכאן לנחשד בדבר שאין בו, שצריך להודיעו, אדם חשדו בו במשהו שאין בו, צריך להודיע לו, ולכן חנו אמרה לאלי, אין בי את מה שאתה חושד בי, אני לא שיקורה, אל תיתן את המוסכו לפני בת בליעל. דורש לגמרא, אמר רבי אלוזו, מכאן לשיקור שמתפלל, כאילו עביד עביד אזורי. כסיבו אוכל לפני בת בליעל, וכסיבו סום יצאו אנשים בני בליעל מקרבכו. ושם זה כתוב לגבי אבוי דזורי, מעלה לן אבוי דזורי, אף כאן אבוי דזורי, ממילא זה מה שמתכוונת לומר, אל תעשה אותי כאוי ודווי דזורי, דיינו שאני מתפללת בתור שיקורה. ויען אלי ויאמר, לכי לשלום. אמר רבי אלעזר, מכאן לא חושד את חברו בדבר שאין בוי, שצריך לפייסו. אדם שחשד במישהו בדבר שאין בו, שיפייס אותו, ולא יאויד, אלא שצריך לברכו, שנאמר, מלכי ישראל ייתן את שילוסך. אז ממילא, לומדים מכאן, גם ברכה וגם פיוס. ממשיכה חנו ותידר נדר ותוימר, השם צבקויס. נראה את הפסוק בשלמות, ותידור נדר ותאמר, השם צבקות, אם ראות תראה בעוני המוסכו, וזכרתני, ולא תשכח את המוסכו, ונתת לה המוסכו זרע אנושים, ונסתיב להשם כל ימי חייו, ומורה לא יעלה על ראשו. דורשת הגמרא, אמר רבי אלעזר, מי יום שבו הקודש בורס אילום לא היה אדם שקרו אל הקודש בורך הוא צבקויס, עד שבוסו, חנו וקרוסו צבקויס. אמרה חנו לפני הקודש בורך הוא ריבון שלו אילום, מכל צבעי צבאות שבראת בעולמך, יש לך כל כך הרבה חיילים, כל כך הרבה משרתים, שבראת בעולמך, קשה בעיניך שתיתן לי בן אחד? משל, למה הדבר דומה? למלך בשר ודם שעשה סעודה לעבדיו, בא אני אחד ועמד על הפתח, אמר להם, תנו לי פרוסה אחת, ולא ישגיחו עליו, דחק ונכנס אצל המלך, אמר, לא, אמר למלך, אדוני המלך, מכל סעודה שעשית קשה בעיניך ליתן לי פרוסה אחת? כך גם חנו אומרת, כל כך הרבה אנשים בראת, ילד אחד אני מבקשת, ואיך זה, כל כך קשה לך לתת לי את זה? אם ראוי תראה, אמר רב לוזור, אמרה חנו לפני הקדש בוחו, ריבונו של עולם, אם ראו מוטב, אם אתה תקבל את תפילתי ותיתן לי בן, מצוין, ואם לאו, תראה, דהיינו, בעל כוחו כביכול, אני אעשה משהו שאני אקבל ילד. אלך ואסתתר בפני אלקנה בעלי, וכיוון דמסתתרנה, אז כעת יש לדין של סויטו, משקו לי ימי סויטו, והיא אתה עושה תורתך פלסטר. פלסטר זה מלשון זיוף, אתה לא עושה שקרים חס ושלום בתורה שנאמר, ונקטע ונזרע זרע. הפסוק אומר שאישה שחשדו בה בתור סוטה, והיא שתתה ולא קרה לה כלום, אז היא תזכה ונזרע זרע. יהיה לה ילדים, אז ממילא יהיה לי ילדים. שואלת הגמרא, הרי יש מחלוקת בביאור הפסוק במסכת סויטו. אוניחי למאן דאמר אם הייתה הכרה נפקדת שפיר, אז מובן שהיא אומרת שעל ידי זה היא תזכה לזרע. אלא למאן דאמר אם הייתה יולדת בצער, יולדת ברווח, נקבות, יולדת זכרים,
שחורים יולדת לבנים, קצרים יולדת ארוכים, דהיינו שיהיה לה רק שיפור של הילדים, כיוון שהמן דומה הזה אומר שכל אחת שאין לה ילדים תלך ותסתתר בפני בעלה, והיא תזכה על ידי זה לילדים. אז לכן הוא אומר, לא, זה רק משפר את הילדים שגם ככה היא מקבלת. אז מה היא כלמימה? לפי המן דומה הזה, אישה שאין לה ילדים, זה לא יעזור לה לקבל, אז מה חנו אמרה? דתני, ונביא את המקור של המחלוקת בזה. ונקטה ונזרע הזרע, מלמד שאם הייתה הכרה נפקדת, דברי רבי שמואל. אמר לי רבי עקיבא, אם כן, ילכו כל ההכרות כולן והסתתרו, וזו שלא קלקלה, נפקדת. דהיינו, אחת שסויטו ששתתה, והתברר שהיא לא סויטו, אז היא נפקדת, אלא מלמד שאם הייתה יולדת בצער, יולדת ברווח, קצרים יולדת ארוכים, שחורים יולדת לבנים, אחד יולדת שניים. מה היא אמרו היא תראה? אז לפי המנדה אמר הזה, מה ביאור הפסוק אם ראו תראה? עונה הגמרא, דיברה תורה כי לשון בני אדום. באמת, הפסוק לא בא לרמז פה על דרשה לפי המדומה הזה, אלא זה לשון בני אדום, ראו תראה. ממשיכה חנו, בעוני עמוסכו. אם ראו תראה, בעוני עמוסכו. ולא תשכח את עמוסכו. ונתת לעמוסכו. יש פה שלושה פעמים שכתוב עמוסכו. אומר רבי סיבא בן חנינא, ג' עמוסויס עלולו לומו. מה זה בא לרמז שכל פעם כתוב עמוסכו? אמרה חנו לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, שלושה בדקי מיטה בראת באישה. דהיינו, אישה שהיא במצב סכנה, ישנה שלושה דברים שבודקים אותה, האם היא זהירה בזה, ואז היא יכולה להינצל בזכותן. ואמרי לו, שלושה דבקי מיטה, או בלשון אחרת, לא בדקי מלשון שבודקים, אלא דבקי, דהיינו, שאם היא לא נזהרת בהם, אז המיטה יכולה להידבק בה בגלל העבירות האלו. ואלו הן, איזה דברים? נידה וחלה והדלקת הנר. כלום, עברתי על אחת מהן. ממילא זה מה שהיא באה לרמז, דהיינו, אני נזהרת בשלושת הדברים האלו, אז אם כן, יש לי זכויות, אז למה שלא יהיה לי בן? ונתת לעמוסכו זרע אנושים. מה זה זרע אנושים? לכאורה, אם בא לומר זכרים, אז זרע, זכרים, זרע בנים. מה זה לשון רבים גם כן? כך מבאר המהרש"א את התמיהה של הגמרא? דורשת הגמרא, מהי זרע אנושים? אומר רב, וכעת הגמרא תביא כמה אמוראים שדורשים את הפסוק. אומר רב, גבר דגוברין, אדם בין אנשים, זאת אומרת, אדם חשוב בין האנשים שמציינים אותו, שהוא נמצא בין האנשים, הנה, גם הוא נמצא פה. ושמואל אומר, זרע שמושך שני אנשים, כמו שכתוב ששמואל זכה למשוך, ומן אינון את מי? שאול ודוד, את שאול המלך, ואת דוד המלך, את שניהם, הוא משך אותם למלכות. והרבי יכול לומר, זרע ששקול כשני אנשים, ומן אינון, מוישה ואהרון, שנאמר, מוישה ואהרון וכויאנוב, ושמואל בקוירי שמואל, אז רואים ששמואל שקול כמו אישה ואהרון. והרבונו נאמרי זרע אנשים, זרע שמובלע בין אנשים, דיינו להפך, אדם רגיל שלא יהיה בולט מדי, כדי שלא יהיה מדי עין הרע עליו. כי עושר עבדים יאמר, לא ארוך ולא גוץ, לא קטן ולא אילם, לא צחור ולא גיחור, ולא חכם ולא טיפש. אז יש לנו כאן ארבעה פירושים, מה זה זרע אנושים. או מלשון אדם חשוב, או שמושך שני אנשים, או ששקול כמוישה ואהרון, או שהוא מובלע בין האנשים. ממשיכה הגמרא, אל הנער הזה התפללתי, אומרת חנו אל אלי הכהן. אל הנער הזה התפללתי, מה היה שמה שהיא מבקשת על הנער הזה? אומר רבי לא זור, שמואל מוירה הלוכו בפני רבוי היה. היה לו דין של מוירה הלוכו שנאמר, וישחטו את הפר והביאו את הנער אל אלי. מה זאת אומרת? משום די וישחטו את הפר, הביאו הנער אל אלי? מה הקשר בין שחיטה של פר לבין שהביאו את הנער, שזה שמואל, לאלי? אלא אמר להן אלי, קראו כהן, ליסי ולשחוי. תביאו, אנחנו רוצים לשחוט את הפר. לכו תביאו כהן שיבצע את השחיטה. חזינו שמואל, דאבו מאדרי בשר כהן למשחט. שמואל רואה שהם מחפשים כהן. אמר לו, למה לכו להדורי בשר כהן למשחט? למה אתם צריכים כהן לשחיטה? הרי יש הלכה, שחיטה בזר כשרה. היסו לקמי דה אלי. טוב, ככה אתה אומר שחיטה בזר, בוא נביא אותך לאלי. אלי הרי אמר לנו, לכו תביאו כהן. אומר לי, מינו לכו, מאיפה אתה יודע ששחיטה בזר כשרה? אמר לי, מי כתיב ושחט הכהן? והקריבו הכהן. כסיב, כתוב בפסוק רק, מי הקרובה? והקריבו הכהן, שם מוזכר כהן. לגבי שחיטה לא מוזכר כהן. מקבולה ואילך. דיינו, מי קבלת אדם? הקריבו זה הקרבה של אדם שמביאים את זה למזבח. מקבולה ואילך מצוות כהונה, מכאן לשחיטה שקשרה בזר. אמר לי, מי מרשפיקו אמריס, אומר אלי לשמואל, אתה אומר טוב, זה דרשה נכונה, מי הוא? מורה הלכה בפני רבך, ויש פה בעיה אחרת, אתה מורה הלכה בפני רבך בפניי, מורה הלכה בפני רבך, את, יכולה מורה הלכה בפני רבוי, חייב מיסה.
אסי חנו וקוצוב חוקמי, הגיע חנו שמע שעכשיו רוצים להרוג את שמואל, בגלל שהוא ראה הלכה, אז התחילה לבכות לפניו, אתה זוכר אותי, אתה יודע מי זה הבן הזה, שבזכותך הוא הגיע, אני האישו הניצבס, אמחו בוזה, אמר לה, שיבקי לי דיאנשי, תני לי להניש אותו, את מה שמגיע לו, ובאיני רחמי, אני אומר לך, אני אבקש בתפילתי, ויואיב לך, רבי מיני, יתנו לך בן גדול ממנו, אומרו לי, לנער הזה התפללתי, אני רוצה דווקא אותו, והמרשו כאן מסביר למה, וזה יסוד עצום לחיים. אומרת חנו, את הנער הזה, שכל התפילות שלי, כל חיי, היו על הנער הזה, אותו אני רוצה. לא ילד שבא על ידי נס, על ידי הבטחה שאתה תעשה לי במקומו. זה לא שווה. ילד של תפילות הוא ילד שיכול להצליח, והוא ילד מיוחד יותר. אומרת הגמרא, ממשיכה את דברי חנו. וחנו היא מדברת על ליבו. אומר רבי אלעזר משום רבי יסי בן זמרו, על עסקי ליבו. מה זאת אומרת? אמרה לפניו, ריבונו של עולם, כל מה שבראת באישה, לא בראת דבר אחד לבטלה, עיניים לראות, ואוזניים לשמוע, חותם אף להריח, פה לדבר, ידיים לעשות בהם מלאכה, רגליים להלך בהן, דדים להניק בהן. ממילא, שואלת חנו, דדים הללו שנתת על ליבי, למה? לא להניק בהן? תן לי בן והניק בהן. אומרת חנו, הרי אתה לא בורא סתם דברים לבטלה, אז אם בראת הדדים, תן לי בן, שאני אוכל להעניק בהם את הבן שלי. ואמר רבי לוזו, משום רבי יויסי בן זימרו. אגב, שהבאנו מאמר של רבי לוזו, משום רבי יויסי בן זימרו, נביא מאמר נוספת. כל היושב בתענית בשבת, קוראים לו גזר דינו של 70 שנה, כיוון שכולם מתענגים בשבת, והוא מתענה, ממילא התענית היא גדולה יותר, והיא יכולה גם לקרוא גזר דין של חיים שלמים של בן אדם, 70 שנה, ואף על פי כן, חוזרים ונפרעים ממנו דין או אינק שבס. דיינו, מותר לו, מסביר הריטבו לצום, כיוון שעכשיו זה העונג שבס שלו, כדי לקרוא את גזר דינו. וכן מצינו גם לגבי אדם שחלם, חלום רע בשבת, שיצום, כיוון שזה העונג שבס שלו. אבל, עדיין, כיוון שיש פה חוסר כבוד השבת, וזה שהוא לא אכל, אז ממילא שישב כדי שלא יפרעו ממנו על זה, אז שישב צום על הדבר הזה. מה התקנתי? אומר, אנחנו ביצרוק, לייסיב תעניסה לתעניסה, כדי שלא יפרעו ממנו על העונג שבת, שהוא לא אכל בשבת, אז עדיין יש פה איזשהו חשש שישב על זה צום נוסף, וממילא זה יתכפר לו. ואמר רבי אלעזר, חנו התיחו דבורים כלפי מעלו. כמו שראינו, היא דיברה כלפי מעלה בצורה חזקה. היא אומרת לו, אם ראות תראה, דיינו, אני אסתר, וממילא יהיה לי בן, לפי מנדומו אחד. היא גם אומרת, הרי בראת הדדים, תן לי בן להניק בהן. זאת אומרת, היא באה פה בצורה לא בצורה של תחינה כל כך, אלא בצורה של דרישה. אומרת הגמרא, מאיפה רואים את זה בפסוק? שנאמר, ותתפלל על השם. לא כתוב אל השם, מלמד שהתיחה דברים כלפי מעלה. ואמר רבי אלעזר, מצינו עוד כאלו שהתיחו דברים כלפי מעלו. אליהו התיח דברים כלפי מעלו, שנאמר, ואתה הסיבותה את ליבם אחורנית. כך אומר אליהו. עם ישראל חוטים, זה בגלל שאתה הבאת להם את היצר אורי. אומר שמואל בר אבי צחוק, מיני שחזר הקדוש ברוך הוא והודה לו לאליהו, דכתיב, ואשר אריו יסי, אז רואים שהקדוש ברוך הוא אומר, כן, אני זה שגרמתי להם להיות רעים על ידי היצר הרע ששמתי בקרבם. אז אם כן, היה לנו כאן כמה וכמה הלכות בהלכות תפילה, שלמדנו מהסיפור עם חנו ואלי. היה שצריך לכוון, צריך לחתוך בשפתיים, צריך לא להשמיע את התפילה, שיקור אסור להתפלל, ואם הוא מתפלל הוא כמו עבד עבד אזורי. ראינו, בלי קשר לתפילה, שאדם שחושד במישהו במשהו, שיאמר לו גם בדברים של דרבונון, ואם אין בו את זה, אז שהנחשד יגיד לחושד שאין בו את זה. ואם קורה כזה דבר, אז צריך לפייס אותו ולברך אותו, כמו שראינו שאלי עשה לחנו. ראינו שחנו היא זאת הראשונה שקראה לו צבוקויס, והיא אומרת לו, קשה לך לתן לי בן אחד מכל כך הרבה צבאות שבראת בעולמך? ראינו שהיא אומרת לו, אם ראות תראה למען דאמר אחד, שסויטו נפקדת, אם חשדו בה ובאמת היא לא סויטו, אז היא אומרת לו, אם אתה לא תיתן לי בן, אז אני אגרום שתיתן לי בן. אבל למען דאמר שהיא רק מקבלת שיפור בילדים, אז זה לשון של בני אדם. ראינו שהלשון ג' לשונות של עמוסכו, שחנו אומרת, זה בא לרמז על שלושה דברים שבודקים את האישה בזמן סכנה, חלו, נידו ועד לא כסנר, והיא אומרת, קיימתי את הכל, אז יש לי זכויות,
לגבי זרע אנושים, הבאנו ארבע פירושים, מה הכוונת חנו לבקש זרע אנושים, אני האיש הניצב ושמחו בזה, זה קטע שבאמת צריך להוסיף, אומר בשם בן לוי, מכאן שאסור לישב בתוך ארבע עמו של תפילו, אסור לבן אדם לשבת בתוך ארבע עמו של המתפלל, וזה מה שאנחנו לומדים, הניצב ושמחו בזה, דיינו שגם אתה עומד, כיוון שאני מתפללת, אתה לא יושב בתוך דלת עמוס שלי. אל הנער הזה התפללתי, הבאנו שהוא הורה הלכה בפני רבו, ולכן הוא רצה להעמיד אותו, אבל חנו התפללה שדווקא כן ישיר לה אותה, את השמואל, ולא ייתן לה בן אחר, למרות שהוא יכול להיות גדול ממנו. דבר נוסף שחנו טענה, הדדים שנתת לי, לכאורה הם לבטלה, אם אין לי בן להניג בהן. ראינו לגבי טייניס מימרי נוספת של אותו מן דאומר, שהוא מביא שאדם שיושב תענית בשבת, זה כל כך עינוי גדול, שזה יכול לקרוא הגזר דינו של 70 שנה, אבל עדיין יש עליו איזשהו טרוניה על זה שהוא ביטל עינוק של שבת, שישב עוד תענית כדי לחפר את הדבר הזה. חנו, כשהיא דיברה פה כמה וכמה טענות, זה היה כביכול להתיח דברים כלפי מלו, מצאינו אצל אליהו גם כשהתיח והקדוש ברוך הוא הודה לו, שבאמת הוא זה שהביא לעם ישראל את היצר הרע ולכן הם חטאו.